חינוך למשמעת. הורים צריכים להתנהג כלפי ילדיהם באהבה מחד ובסמכותיות מחד גיסא. מה שידוע אצלנו, אהבה ויראה. גם בעבודת השם. צריך יראת שמיים ואהבת השם. ועל זה אמרו רבותינו, אומרת הגמרא, לעולם ינהג אדם עם ילד ואישה, בשמאל דוחה וימין מקרבת. מה זה שמאל דוחה וימין מקרבת? שמאל ביהדות מייצג את הצד של הכוחניות, של היותר דין, תוקף. ימין מייצג את הצד של הרחמים, של החסד, של החמימות, של האהבה וכו'. ולא סתם אמרו רבותינו את צד השמאל הדוחה ואת צד הימין למקרבת. כי בדרך כלל בני האדם, היד שיותר חזקה אצלהם זה צד ימין, זו היד ימין. ואומרים רבותינו עם יד ימין, זאת אומרת דווקא החלק היותר חזק, שיותר משמעותי, שלא תיתן יותר את האחיזה, ככה יותר את התוקף, זה דווקא יהיה צד הרחמים, צד החום והחסד והאהבה כלפי הילד. וגם בחינה של שמאל דוחה. אם אנחנו מדברים על משמעת, צריך לדעת, משמעת בלי חום ואהבה בבית כלפי הילדים, זה לא משמעת, זה דיכוי. חייב שיהיה בבית חום ואהבה. הרחבנו באחד מהשיעורים שנקרא חינוך באהבה על הנושא של אהבה בחינוך. ובכל אופן, שנבין את הדברים, מהי אהבה? כתוב על אהבת דוד ויונתן, שהיא סמל לאהבה טהורה וזכה. כתוב בספר שמואל, ונפש יהונתן נקשרה בנפש דוד, ויאהבהו יונתן כנפשו. אומר בעל ספר המצודות, נקשרה מרוב אהבה. כשאדם אוהב מישהו, איך האהבה מתבטאת? שהנפש נקשרת בנפש של רעותה. זאת אומרת, אהבה זה סוג של תקשורת. אהבה בגימטריה אחד. כשאתה אוהב מישהו, אתה אחד איתו, אתה מאוחד איתו. מה זה תורם? אם אהבה זה תקשורת, בעידן כשלנו, עידן התקשורת, כשאת רוצה לחייג למישהו, ואת מחייגת, ואת שומעת מעבר לקו צליל לא זמין. או צליל כזה של טו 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 טו, או צליל כזה שאין בכלל, הקו מנותק. את בכלל לא תנסי לדבר. אין מי שישמע, אין קשר. כיוון שאין קשר, זה לא משנה אם תדברי יפה, ובאיזה צורה, וכמה שכנוע, וכמה רק... זה לא משנה איך תדברי, כי לא שומעים אותך. אומרים רבותינו, אהבה היא תקשורת. בשביל לפתח משמעת, בשביל ליצור קשר עם הילד, בכלל להשמיע לו מה שאני רוצה, קודם כל אני צריכה את התקשורת איתו. ואיפה היא באה לידי ביטוי? איך היא באה לידי ביטוי? בחום ואהבה שהוא מקבל בבית מההורים שלו. כשיש חום ואהבה כלפי הילדים, שמקרבים אותם אלינו בחום ואהבה, אז יש קשר טוב, אז הילד פותח את ערוץ התקשורת ושומע. הוא מתחיל להקשיב. אז באמת, בקצרה, איך אפשר לחזק את הנקודות של החום והאהבה? חום ואהבה, ילד לא מספיק שיגידו לו שאוהבים אותו והוא ידע שאוהבים אותו, כי אמרו לו, אנחנו אוהבים אותך. אלא צריך שהוא ירגיש שאוהבים אותו. ואיך יוצרים את זה? רוב הקשר שלנו עם הילדים במשך היום הוא קשר טכני. קשר טכני, תעשה ככה, תביא ככה, תאכל ככה, תבוא, תלך, תישן, תקום. צריך ליצור קשר שהוא קשר חברותי, קשר ממש לרדת לנפש הילד, אם זה לשחק איתו, לדבר איתו, להקשיב לו באמת שהוא מדבר. לא, כן, איזה יופי, איזה יופי. מה אמרתי, אמא? לא יודעת. להקשיב לו, להתייחס אליו.
יש לך ילדה, לקחת אותה, לצאת איתה, לדבר איתה בחוץ, להיות רק איתה, לקחת אותה איתך לסידורים, לטיול בפארק, לטיול בגינה, ליצור קשר עם הילד, קשר כזה של אהבה, שמכוח זה יהיה לך כוח לדבר, להשפיע עליו, הוא ישמע אותך, הוא קשור אלייך, הוא אוהב אותך, אז הערוץ של התקשורת פתוח, ממילא יהיה נכונות לשמוע את ההורים. ומאידך, לאהבה, כמו שאמרנו, חום ואהבה, יש את הצד הסמכותי. הורה הוא הורה, הוא לא חבר, נכון שהוא צריך ליצור איזשהו קשר חברי, אבל סוף כל סוף מעמדו כהורה צריך להישמר. וזאת על ידי סמכותיות. יש היררכיה בבית. גם בתוך הבית יש היררכיה, יש סדר מעמדות. כשהאבא והאימא עומדים בראש הפירמידה, ואחר כך הילדים. איך יוצרים את הסמכותיות הזאת? זה על ידי משמעת. משמעת פירושה רצון של ההורים מילדיהם שישמעו להם. לא ישמעו אותם, ברוך השם הילד שומע טוב, אלא ישמעו להם, ישמעו בקולם, ישמעו לכל בקשתם. זה בבחינת וישמע יתרו ובא. לשמוע ולקיים. משמעת. משמעת, הרבה פעמים אנשים חושבים שמשמעת נועדה כדי להביא בבית סדר ונוחות של עבודה, של ארגון, של שליטה. לא. מטרת המשמעת היא נטו בשביל הילד. ילד שיחונך למשמעת זה ילד שיגדל באופן בריא, הוא יגדל להיות בן אדם כזה שהוא ידע לקבל סמכות מאנשים שממונים עליו, ולהבדיל סמכות מהבורא יתברך. אתה מחנך אותו להיות כפוף לסמכות, להישמע להוראות, להישמע להיות, אתה בתוך מסגרת, יש חוקים, יש כללים. קל וחומר בנושא של חוקיות התורה והמצוות, שיש פה סמכות עליונה, הריבונו של עולם. אתה מחנך אותו חינוך למשמעת, זה לא האינטרס של ההורים העצמאי, אלא באמת זה אינטרס של ההורים כלפי הילד. זה ממש לחנך אותו לטובתו ולתועלתו. לכן יש באמת טעות נפוצה שהרבה הורים טועים ושוגים בה, שהם רוצים שהילד ישמע להם, אז הם אומרים לו, תשמע, אם אתה לא שומר לנו ולא עושה כך וכך, אתה עובר על מצוות כיבוד הורים. וזה טעות חמורה מאוד. למה זה טעות חמורה? כי ילד שפונים אליו בצורה כזאת, אם הוא לא מצייד ומקיים מה שהם מבקשים ממנו, פשוט בצורה הזאת מחנכים אותו לעבור עבירות. הנה, אתה עובר על מצוות כיבוד הורים. על זה נאמר, בפני עיוור לא תיתן מכשול. וזה שלא לדבר שזה שיטה אנטי-חינוכית למצוות. ככה מחנכים ילד שיהיה לו אהבת המצוות. מה את מלמדת אותה? את לא מכבדת אותי, הנה את לא שומעת בקולי, את נותנת לה סטיגמה של אחת שעושה עבירות, ואת מחזקת לה את זה, והנה את עושה עוד עבירה ועוד עבירה ועוד עבירה. את בעל עבירות. בעלת עבירות. לא טוב הדבר הזה. מתי מותר להשתמש בנוסח הזה? את מקיימת מצוות כיבוד הורים, אתה מקיים מצוות כיבוד אב ואם. מתי? כשהילד שמח לעשות את רצונך. חזרת הביתה, את באה אומרת לילדים, מי רוצה להביא לי אמא כוס מים? ואז הילדים ככה, אני, את בוחרת באחד מהם, ואת אומרת לו, משה, אתה עכשיו קיימת מצוות כיבוד הורים, חזק וברוך. אז נותנת לו שמחה לילד הזה, אז את מקשרת את המשמעת, יש לזה התניה חיובית עם הנושא הזה של כיבוד הורים. אני לא לוקחת את הכיבוד הורים כאיזשהו קרדום לחפור בו, בוא תשמע לי, כי יש לך מצווה מן התורה, ואם לא, אז אתה חס ושלום בן סורר ומורה. ממתי יש לחנך ילדים למשמעת? מהגיל שילד מתחיל לזוז בכוחות עצמו, דהיינו לזחול, מתחיל לשמוע, להגיב לצלילים, כן? בוחרים דבר אחד,
דבר אחד, לדוגמה, יש איזה שקע שהוא מתקרב אליו, שקע חשמלי. אחד, לא בכל אלו בבית, כי הילד בגיל הזה עוד לא יכול להבין אינפורמציה ככה רחבה. משהו אחד נקודתי, וכשהוא מתקרב לעומת השקע, אומרים לו, מה שחשוב פה זה הטון שזה נאמר, אומרים לו, לא, ולפי הטון הזה שככה צליל, הוא מבין, ומרימים אותו ומרחיקים אותו. אם הוא בריא בנפשו, הוא ילך לשקע הזה עוד פעם. ואז אומרים לו עוד פעם, לא, וחוזר חלילה כמה וכמה עשרות פעמים, עד שהמסר הזה יחקק אצלו. הלא הזה, יש הורים, הילד הזה, כשהוא מגיע לגיל שנה, אז מוסיפים לו עוד איסור, בסדר. אבל יש הורים שמתחילים לתת לו, לא זה, לא זה, אל תיגע באחות, אל תיגע בזה, אל תמשוך לזה. הוא לא מסוגל לקלוט את כל האיסורים האלו. הוא לא יכול. אלא צריך לבחור באמת כמה נקודות בשביל לחנך אותו למשמעת, שהוא קולט, הוא יודע את המושג הזה שלו, ששומעים לאבא ולאמא, וזהו, וחוזרים על זה, חזור והלוך. כי דבר הזה צריך להיות חקוק בנפשו, מתוך שיננת לבניך ודיברת בם. גיל 2.5 עד 4 קרוי גיל המרי, גיל המרדנות, גיל שבו הילד מפתח את העצמאות, הוא רוצה לעשות דברים לבד, הוא רוצה להחליט לבד, הוא רוצה לבחור לבד. לכן הצורה הנכונה שבה יש לנהוג, זה לא, כמה שפחות להתווכח איתו. לתת לו, השתדל לתת לו כן לבחור. לדוגמה, הוא רוצה חולצה לבחור, תציגי לו. הנה שתי חולצות, יש חולצה כזו וחולצה כזאת. מה אתה בוחר, מאמי? תני לו לבחור. אבל אם הוא יגיד לך, אני רוצה דווקא את החולצה השלישית, פה את יכולה לא לוותר. לא, מפה אתה תבחר. זאת אומרת, לכתחילה אני אשתדל לא להתעמת איתו. אני אתן לו את הבחירה. מאוד חשוב לו לבחור, וזה לא משנה. הוא רוצה להרגיש שהוא בוחר, זה לא משנה מה. את יכולה להגיד לו, מה אתה רוצה מותק? גבינה על הלחם, או שאתה מעדיף את הלחם מתחת לגבינה? לא משנה, אבל הוא אמר, נתן איזושהי תשובה, אז הוא מבין, אני החלטתי, אני בחרתי. מצוין, יופי, חסכתי לי עימותים איתו. אבל אם בכל אופן הוא מתעקש על דבר שלישי, פה מותר לי, ואפילו רצוי, לא, נתתי לך לבחור. אבל זה אני לא מסכימה. זה, הגיל הזה צריך לדעת שהוא קצת ככה רגיש. במשמעת יש מספר כללים. שבעזרת השם כשנוהגים בהם, החינוך למשמעת נעשה הרבה יותר קל. הרבה אנשים טוענים ומתלוננים. למה לא שומעים לי? למה לא שומעים אותי בבית הזה? מה, יש פה בעיות של שמיעה? מה קורה? למה לא שומעים אותי? אבל אמרתי 1000 פעם. גם אם תגידי 1001 בצורה הזו, זה לא יועיל. אלא מה, חיות יקרות? כמה כללים בסייעתא דשמיא. קודם כל, הורים צריכים להשתדל כמה שפחות לאסור על ילדיהם או לבקש מילדיהם דברים. כמה שפחות. מה שלא צריך להוריד. אפשר להגיד ש90% מהבקשות שלנו, להישמע לנו, לציית לנו, להימנע מדברים או לעשות דברים שביקשנו, 90% בדרך כלל לפעמים מיותרים. אל תיגע, אל תזוז, אל תלך, אל תבוא, בוא לכאן, שב כאן, תשב לידי, תתקרב לכאן, תזוז לפה, תרים את הזה, תלך לשם, תיכנס מפה, כל היום פקודות. אי אפשר, ילד הוא לא יכול, את מסוגלת שכל היום יגידו לך ככה, תלכי, תבואי, תרקומי, תרדי, תזי, אל תגיעי, אל תבואי, לא. מרוב הלא, ומרוב הפקודות, מרוב העומס של ההוראות, הילד לא יכול לצאת לזה. זה דבר גזרה שאין הציבור יכול לעמוד בה, הוא לא יכול לעמוד בכל זה. לכן קודם כל, כלל ראשון, אדם יחשוב, לא סתם להגיד לילד תעשה משהו. תחשבי, באמת זה חיוני שהוא יעשה את זה? או לאסור עליו, באמת צריך לאסור עליו או שזה לא נורא? תחשבי, לא ישר, אנשים, אני שומעת לפעמים בשיחה אחת בטלפון, בדקה אחת אני יכולה לשמוע אמא שאומרת אולי 10 פעמים לא. לא לגן, לא, אל תזוז מכאן, אל תיגע לפה, תתרחק רגע, אל תזוז. והיא מצפה, וילד כזה מצפים שהוא יישמע לך? מה פתאום? קודם כל להוריד את כל האחוזים המיותרים האלה. מה לעשות עם אותם אחוזים שכן נשארים?
אז צריך לבדוק גם אותם. האם האחוזים האלו שנשארו, מה שאני מבקשת, הילד מסוגל לעשות? לפעמים מבקשים מילד דברים שהוא לא מסוגל. שב בשקט. תקשיב עכשיו, תהיה מתחילת הקידוש, מתחילת הסעודת ליל שבת, תשב פה עכשיו, אנחנו מעריכים, אנחנו מהדרים, שב שעתיים ליד השולחן. ילד בן 4-5, בריכוז בגן לא מחזיקים אותו יותר מ-20 דקות, 30 דקות. למה? למה יש דבר כזה ריכוז? כמה זמן הוא יכול? הוא לא יכול יותר. הוא לא יכול, אתה מבקש ממנו משהו שהוא לא בר ביצוע עבורו. או כל הלגו מפוזר בכל הבית. תאסוף מיד את כל הלגו. הוא לא יכול. בשבילו עכשיו כל זה עכשיו לפנות את המזבלה העירונית. הוא לא יכול, זה בשבילו דבר גדול מדי. גדול מדי. לכן, כשאני מבקשת ממנו לעשות דבר מה, אני שואלת את עצמי, לפי היכולת שלו, לפי הגיל שלו, לפי ההבנה שלו וכו', הוא יכול לבצע? ועוד דבר, אם אני יודעת שרוב הסיכויים שמה שאני אגיד לו, אני יודעת, הוא לא יעשה. עדיף שאני לא אגיד לו. עדיף שאני לא אגיד לו. אמרו רבותינו, כשם שיש מצווה לומר דבר הנשמע, כך יש מצווה לא לומר דבר שאינו נשמע. אם את יודעת שתגידי לילד משהו והוא לא ישמע אותך, אל תגיד, יש לך מצווה עכשיו לשתוק. למה? כי ברגע שאת אומרת לו דברים שהוא לא יבצע, את מחנכת אותו להיות מרדן. את מחנכת אותו להיות לא ממושמע. אז למה? נתת איזה הוראה? ביקשת משהו? אסרת משהו? תקחי בחשבון אם זה לצורך, אם הוא יכול לבצע את זה, ואם הסיכויים הם שהוא יכול והוא רוצה שהוא יקבל את זה. בהצטרף שלושת הדברים האלה, אחרי שהחלטת שהוא יכול וכו', עכשיו ביקשת משהו, עכשיו חשוב שאת מה שביקשת תעמדי על זה. לא לוותר. ביקשתי משהו, אני אהיה עקבית שהוא יצא לביצוע. משה, תשטוף ידיים לפני האוכל. איפה משה? הלך משה. הלך לטייל, הלך לשחק, הלך לא, אני לא זה, ואני לא ממשיכה. משה קוראת לו 20 פעם. משה, תשטוף ידיים, משה, תשטוף ידיים. לא, אני ניגשת אליו. משה, לפני האוכל, לשטוף ידיים. בוא חמוד, לוקחת אותו עם היד, בוא, לשטוף ידיים. ואם גם מחר אני אצטרך, אני בכלים, אני בטלפון. את רוצה חינוך? חינוך זה לא לצעוק בבית. חינוך זה ממש ללכת ובצורה עקבית. ביקשת משהו, תשתדלי, עד שכבר הוצאת בקשה מהפה, עד שנתת איזושהי הוראה, תדאגי שהיא תקוים. מילה של אמא, כמובן כל מה שאני אומר זה גם בהתאם לאבא, כשאני מדברת ברוך השם לאמאות. מילה של אמא צריך להיות לה ערך. לא אמא אמרה, אז לא אמא אמרה. אז מה? עוד פעם, אם אמא אומרת כל כך הרבה דברים, כמו שאמרנו מקודם, אז באמת המילה שלה לעולם לא יכולה להיות מילה גם אם היא תרצה. אבל אם היא באמת ממעטת, וסוף מעשה במחשבה תחילה, היא חושבת לפני מה שהיא מבקשת, והיא שקלה ככה, שקללה את המצב, ובסוף החליטה להגיד, מה שהיא אומרת היא עומדת בזה. ספרים על הרבנית אלישבע שכטר, עליה שלום, שיום אחד היא עלתה עם הילד שלה, בן 3, במדרגות, בגרם המדרגות, עד קומה רביעית. ומתחילת המדרגות, עליה במדרגות, הוא התחיל לבכות, אמא, אני רוצה סוכריה. אמא, סוכריה, וצועק במדרגות, בחדר מדרגות, וכל הבכי שלו עולה עד למרומים. והיא עונה לו, בשלוות נפש, היום לא יום שבת, לא מקבלים סוכריה. אני לא נותנת סוכריה. וממשיך, ובוכה, וצורך. לא, היום אני לא נותנת סוכריה. לא, אני לא נותנת עכשיו סוכריה. לא, ככה, בשלוות נפש ענתה לו, לא, בעקביות. ממש, ממש, ממש בעקביות. היא לא נכנעה, יש אנשים, רק ילד מתחיל לבכות. ויש צורה של כל מיני, יש ילדים שממש למדו צורה של סחטנות. בכי כזה לא עוזר, אז בואי אני ארים את הווליום. ארים את הווליום, לא עוזר? בואי נתחיל לרקוד עם הרגליים, עם הידיים. זה לא עוזר, אני אדפוק על הרצפה, אני אשתולל עם הראש, עם השם ישמור, מתחיל זה לא עוזר. אחיות יקרות, כשהילד יבין שאמא אמרה משהו וזהו, אז הוא ינסה פעם אחת, הוא יראה איפה קו השבר שלך. אם הוא יראה שאין אותו, מספיק, אדם לא נכנס בקיר. אדם לא מנסה להזיז קיר.
נסה להזיז משהו שהוא הצליח להזיז אותו מקודם, אז בוא נראה, כנראה אולי הפעם צריך להפעיל יותר כוח. אבל אם המילה שלי בעינה עומדת, אז הילד יש לו ערך לדברים שאני מוציאה מהפה. אז הוא יקבל אותם. וידע שאני אומרת משהו, אין, זה חייב להיות מבוצע. לכן מה שאני אומרת באמת צריך להיות מאוד עם שיקול דעת. לפעמים החלטת שהילד צריך לבצע איזה משהו, ובמחשבה שנייה, או שאסרת עליו דבר מה, ובמחשבה שנייה, את אומרת, וואי, איך אומרים? אולי החמרתי מדי עליו. איזה מעשה. עם גברת שיצא לסידורים שלה. ויוסי, הבן שלה כבן 9, רוצה לבוא, אם אני רוצה לבוא איתך, אני רוצה, לא, אני הולכת לבד. אמא, בבקשה, תקחי אותך. לא, אני אמרתי לא, וזהו. והוא בכה וזה, לא עזר. אמא אמרה לא, זה לא. היא יצאה מהבית, ואז היא חשבה בעצם למה שאני לא אקח אותו. מסכן, מה בסך הכל זה? רוצה לבוא איתי, עד רבה, נחזק את הקשר בינינו וזה. למה כל כך החמרתי עליו? אבל מצד שני, מילה זה מילה, אמרתי לא. מה יהיה? מה היא עשתה עם החכמה הזאתי? היא חיכתה למטה 10 דקות, חזרה הביתה, הלכה, שתתה איזה כוס מים, אמרה לו, יוסי, חזרתי, ועכשיו אני יוצאת שוב. עכשיו אני מוכנה לקחת אותך. ככה, ברוך השם, בחוכמה, בתבונה, היא לא שברה לעצמה את המילה, ומצד שני, היא ירדה מהאילן שאליו היא טיפסה. זאת אומרת, אדם צריך לדעת, הוצאת משהו מהפה, תהיה עקבי לעמוד מאחוריו. הדיבור שלנו צריך להיות לו כוח, מחילה. דבר שנוסף במשמעת, הבקשות שמבקשים מהילד צריכות להיות בקשות ברורות. מעשה שהיה וכך היה. אבא עומד לפני כניסת השבת, מתכונן, לבוש בחליפה, ברוך השם, חולצה מגועצת, הוא נקי ומצוחצח ומזומן לצאת לבית הכנסת. והנה אפרים הקטן רץ ואומר, אבא, תיקח גם אותי. אז אבא אומר לו, אפרים, שבוע שעבר שלקחתי אותך, אתה יצאת בחוץ, שיחקת עם הילדים. לא, אני לא לוקח אותך. אבא, בבקשה, אני מבטיח, אני אתנהג יפה, בבקשה, אבא. אפרים, אני ממש אני מתנצל, אני לא לוקח אותך. בבקשה, אבא, וככה כבר עומדות לו ככה דמעות בעיניים. ואמא מסתכלת על אפרים, אומרת לאבא, אבא, אתה לא לוקח את אפרים? אמא, אני מבטיח, אני אתנהג יפה. ואמא רואה שאפרים, הוא באמת מתכוון למה שהוא אומר. הוא אומר, אני מבטיח, אני אתנהג יפה. אתה תתנהג יפה? אני אתנהג הכי יפה, כן, אבא, כן, תיקח אותי. טוב. אבא שמח, באמת אמא רגועה, אפרים נראה רציני, אמיתי, ואבא שלוב יד עם בנו, הולכים לבית הכנסת. נכנסים לבית הכנסת, אפרים מתיישב ליד אבא, ובאמת, תחילת התפילה, הוא משתדל כמה שאפשר לשבת, לא לזוז, לא לדבר, אבל סוף כל סוף, קשה, ואז הוא יושב, ממולו יש סטנדר, והוא מתחיל לפתוח ולסגור, לפתוח ולסגור, זה עושה קצת רעש, והנה האנשים התחילו להתפלל תפילת 18, זה תפילת הלחש, כולם בשקט, והוא פותח, והוא רואה שיש ליד אבא שלו עוד סטנדר, והוא מתחיל ביחד, פופ, וסוגר את שניהם, והוא מנסה 3 ביחד, ואנשים באמצע התפילה, זה טוב, הוא רואה שכבר משעמם, לפתוח, לסגור, קם, התחיל ללכת בין הספסלים, בין האנשים, הולך בין הספסלים, פתאום הוא רואה את חבר שלו, יוסי מהתלמוד תורה, יוסי, מתחילים לרוץ בין האנשים ככה, אנשים הם כמו מכשולים בשבילם, יש להם מבוא, רצים, וזה עושה קול של תרנגולת, והוא קול של דוב, ואחד רץ אחרי השני, ותתפוס אותי וגנבים וזה, עד שהגבאי תופס אותו מהאוזניים ומוציא אותו, ובא לאבא בסוף התפילה ואומר לו, תשמע, כך לא יעשה במקומנו, אני מבקש לא להביא יותר את הילד. מה זה הביזיון הזה בבית הכנסת? ואבא חוזר הביתה, פנים נפולות, מאוכזב, איזה בושה, כל התפילה הילד שלו עושה רעש, איזה בושה. אבל הוא הבטיח שהוא יתנהג יפה. טוב, הוא נכנס לבית, ואמא אומרת, נו, שלום עליכם. נו, איך היה אפרים? התנהג יפה? לא, מה אני אגיד לך, עדיף שלא תשאלי. מה אפרים, איזה בושות, מה עשה?
צעק כמו תרנגולת, נהם כמו דוב, רץ לי בין הזה, התביישתי, טוב שלא העיפו אותי יחד איתו. מה אני אגיד לך? אז אמא פונה לפעמים, אבל אפרים, אתה אמרת שתתנהג יפה. מה הבעיה פה? אתה בא לילד, אומר לו, תתנהג יפה. מה זה תתנהג יפה? מה זה תתנהג יפה? סליחה, אם את מה שהוא עשה, הוא היה עושה בגן הציבורי, האם זו הייתה בעיה? הוא היה עושה בחצר עם יוסי, בחצר של יוסי. הם היו רצים ומשמיעים קולות, למה לא? זה לא בעיה, אין בזה שום בעיה. התנהגות, החיות יקרות, שאתה רוצה להגיד לילד, תתנהג יפה, אתה צריך לפרט לו למה הכוונה. גם למבוגרים. אדם עולה לרכבת, עולה למטוס. מה כתוב לו? כתוב לו, נא לא לעשן. נא לא להניח רגליים על המושבים. נא לא לפצח גרעינים ולהשליך פסולת ברצפה. תראי לך שהיה כתוב, נוסע נכבד, תתנהג יפה. לא כתוב את זה. אבל אתה בוגר, אתה לא מבין מה זה? לא סומכים גם האינטליגנציה של הבוגר. תתנהג יפה, תסביר לי למה הכוונה. כל מקום יש לו את המוסכמות שלו, את הדרישות שלו, אתה לא יכול, מה זה תתנהג יפה? מה זה בקשה כללית? תהיה ילד טוב. מה זה תהיה ילד טוב? מה זה תהיה ילד טוב? תקנח את האף, תיזהר לו להתלכלך, תאכל הכל, אל תרביץ. מה זה תהיה ילד טוב? מה זה ההגדרה הכללית הזאת? אלא מה? לפני שהולכים לכל מיני מקומות, בדרך כלל זה כשיוצאים לבחוץ, או גם נסיבות שהם בבית. לא בשעת המעשה להסביר לילד, אלא לפני. אבא לפני שהוא הולך עם אפרים לבית כנסת, יכול לשבת איתו איזה, אולי בליל שבת קודם, לשבת ולעשות איתו חזרה. אפרים, אתה יודע מה עושים בבית כנסת? מתפללים, השכינה נמצאת שם. אתה יודע, אפרים, בית כנסת זה מקום שיש בו כבוד, זה בית מקדש מעט, זה הבית של הקדוש ברוך הוא. וצריך לשמור שם על שקט, ולא רצים, וכו' וכו', לתת לו את כל ההנחיות. אחרי זה לוודא שהוא הבין, לשאול אותו, אפרים, מה עושים בבית כנסת? בבית כנסת מותר לרוץ? אפרים יגיד, לא. בבית כנסת מותר לענות אמן? כן, נכון. בבית כנסת מותר להשמיע קול של תרנגול? לא. יופי, אפרים. הנה, אתה נותן לו הנחיות. בלי מתח, לא בשעת מעשה, הוא יושב איתו בבית כנסת פה בלחץ. נותן לו הקדמה לפני. אותו דבר, הולכים לדודה, הולכים להורים, הולכים לאיזה סבתא. אותי, הסבתא הזאת, היו לה ילדים קטנים לפני שנת היובל. היא לא זוכרת כבר מה זה ילדים קטנים. בא הילד, מושך במפה, פותח את המזנון, לוקח את הצלחות, שופך את וואי, הסבתא הזאת, כולה לחץ. מה זה? גם תיתן הנחיה. אתה יודע, אפרים, שהולכים לדודה, לא לנגוע, לא נוגעים בוויטרינה של הדודה, לא נוגעים, יושבים ליד אמא, אתה יכול לשחק, אולי נביא לך איזה משחק, איזה דף, תצבע, תכיני אותו. תולכת איתו לסופר. איפה הוא, הילד? לקח את הילד. איפה הילד נעלם? רץ לך בין הזה, פתח במבה של איזה מישהו, שותה שוקו, רץ בין המדפים, תפס איזה עגלה, התחיל לנסוע סבא כמו קורקינט. וואי, איזה לא, מה זה, אפרים, איפה אתה? מה קורה פה? זה סופר. מאיפה הוא צריך לדעת? לפני שתצאת איתו לסופר, תסבירי לו, זה דברים שכל מה שיש על המדפים אנחנו לא נוגעים, רק מה שאנחנו לוקחים לנו, ואחר כך בקופה אנחנו נניח, תני לו הנחיה. לא להסתפק בהגדרות כלליות, תתנהג בדרך ארץ. בדרך ארץ. מה הילד צריך להבין מזה? לכן נשמות טהורות שנותנים הוראה לילד, היא צריכה להיות בפשטות, פשוטה, בשפה ברורה, והניסוח, זאת אומרת שהיא תהיה מובנת לילד. מה רוצים ממני? נקודה נוספת. כשמבקשים מילד לבצע איזושהי מטלה, לתת לו מרווח זמן בין הבקשה לביצוע לבין הביצוע. להבדיל, לא לעשות דברים, לבקש ממנו שיבצע אותם מיידית. עכשיו שים פיג'מה. איך את רוצה שיקיים את זה? עכשיו מהר בוא לפה. עכשיו מהר רגע.
ילד צריך, כל אדם, צריך איזושהי הכנה. ילדים עוד 20 דקות עולים לישון. ילדים עוד 10 דקות אוספים משחקים. ילד מתחיל להכין את עצמו נפשית. ילדים עוד 10 דקות יוצאים. יש לו הכנה, לא מיד, עכשיו. העכשיו הזה, אף אחד לא סובל את זה. גם אם תבואי לבעלך, תגידי לו, היום, תחליף לי את הארונות. זה יחליף לך את הארונות. שום אופן. תגידי לו, תשמע, בהזדמנות, צריך להחליף את הארונות, תכיני אותו. צריך לתת לאדם מרווח זמן. תראו, פלא גדול. אנשים יש להם קושי בעמידה בזמנים, ובכל אופן יש מקום שבו כולם עומדים בזמנים. אפשר להגיד, אחוז ניכר עומד בזמנים. איפה זה? בנמל התעופה. טיסות, שמה פספסת מטוס, הוא לא יעשה סיבוב, ינחת חזרה ויגיד לך, בוא, תעלה. לא, שמה פספסת. אבל איך באמת דואגים שהנוסעים לא יפספסו? כל הזמן יש כרוז שחוזר ושונה את מועד הטיסה. הטיסה לפריז תצא עוד 20 דקות. הטיסה לפריז תצא עוד 10 דקות. הטיסה לפריז במטוס כך וכך תצא עוד 5 דקות. לנוסעים בטיסה לפריז עוד 2 דקות. כל הזמן התראה. למה? ההתראה הזאת, כמה שבאמת האדם יש לו מרווח זמן, הוא קולט את האינפורמציה, הוא קולט את הפקודה, אז יש לו זמן להכין את עצמו. אותו דבר עם ילדים. גם קטנים שאין להם הגדרה של זמן. עצם זה שהוא כבר יודע, משערך כמה זמן אמא שלו בין ההוראה לביצוע בדרך כלל נותנת לו, אז יש לו איזשהו עומדן. אבל מספיק שאת נותנת לו מרווח, את יודעת, לא בבום. הכנה. לעשות לו הכנה. הרבה פעמים מצוי שילד עסוק בתוך משחק, עסוק באיזה פעילות עם חבר. להוציא אותו מהעולם שהוא נמצא בו, הוא עכשיו נמצא בעולם אחר. הוא נמצא בעולם אחר. מי שתיזכר בילדות שלה, תזכור שיש קטעים שממש ניטרול מהחוץ. עכשיו להוציא אותו מהדבר הזה ולהגיד לו, קום, תתלבש, תחליף פיג'מה, תעשות משחקים, זה קשה. מה עושים? קודם כל שרוצים, הילד משחק באחד מחדרי הבית, ואת רוצה להגיד לו שעוד מעט צריך כבר לאסוף משחקים, לשים פיג'מה, קריאת שמע ולמיטה. איך תעשי את זה? לא לצעוק לו מהמטבח. לא מומלץ בכלל. יוסי! והכל הולך ובעדים. יוסי! פיג'מה! לא, וצעקות. אלא מה? לגשת אל יוסי לחדר, איפה שהוא נמצא, עם הלגו, עם ההרכבה, עם מי שהוא נמצא. להתכופף אליו, להסתכל אליו בעיניים. להגיד לו, יוסי, לפעמים הוא כל כך עסוק, אפילו כדאי לטפוח לו ככה על הכתף, ככה לעורר אותו מהחלום שבו הוא מצוי. ככה לרקון אליו, להסתכל לו בעיניים קשר עין, לתת לו, לנגוע בו, להגיד לו, יוסי, עוד 10 דקות אוספים משחקים. הוא עדיין עסוק בזה. יוסי, אחזור. באותו טון, באותה צורה. עוד 10 דקות אוספים משחקים. יוסי, עוד 10 דקות אוספים משחקים. אז היא אומרת סבלנות. תדעו לכם, תמיד עדיפה. העבודה, הדרך, שהיא לכאורה ארוכה, אבל בסוף היא קצרה, וקוצרים בפירות, מאשר הדרך הקצרה לכאורה, שהיא בסוף ארוכה. כשצועקים, אני מרגישה את זה על עצמי. כשאדם מרים את הקול, צועק, אין, הוא קודם כל, הוא כבר לא באותו מצב רוח, הוא כבר מאבד קצת שליטה. זה לא צורה חינוכית. תבוא אליו, תראה שליטה. כשאדם מדבר בנחת, הוא מקרין סמכותיות. כשאדם צועק, הוא מקרין חולשה. מה אתה צועק? אתה כזה חלש שאתה צריך לצעוק? מה אתה צועק?
אתה בא אליו בטון נמוך, בנחת, דברי חכמים, בנחת נשמעים, הם נשמעים, מתי תשמע? כשתדבר בנחת, ושתדבר בנחת זה לא רק טון הדיבור. כשאתה בעצמך תהיה בנחת. אם אתה תהיה עצבני מאוד, יוסי, אני משתדלת מאוד לדבר בנחת, אבל אני כולי לא בנחת, זה עדיין משפיע לא לטובה. יפה, זה בזמן שילד בתוך עולמו. בכל בית כדאי ורצוי שיהיו גבולות ברורים. קווים ברורים בבית. יש לבית הזה מסגרת, יש לו גבולות, יש בו עקרונות, ועליהם אנחנו לא עוברים. חייב. כשאדם יש לו עקרונות וגבולות, זה אדם הרבה יותר בטוח, זה אדם רגוע. תראו, אדם, תעלי לקומה שמינית. אם יש בגבול, אם יש לה מעקה, את יכולה לעמוד ולהסתכל. אבל תעמדי מקומה שנייה, במרפסת שאין בה מעקה, מטר אחד את כבר מתחילה לחשוש. מה קרה? המעקה נותן ביטחון. הגבול, המחסום, נותן לאדם ביטחון. אותו דבר בכביש. ואם נוסעים עם רכב, ויש ככה, בצידי הדרך, יש תהום. מה מפריד בין הכביש לתהום? גדר נמוכה, שוודאי שהיא לא אמורה לגונן. אם אדם חס ושלום בנסיעה חותך את הגדר הזאת, הוא נופל חלילה. זה לא מה שיחסום ויעצור, אבל בכל אופן היא מתווה, היא מראה את הגבול, נותן לאדם ביטחון. תראי כביש כזה, ייסע אדם שיש בצידי הדרך תהום ואין גדר, זה הרגשה של פחד, הרגשה של אי ביטחון, אתה מרגיש אי שקט. זאת אומרת שיש לאדם קווים, ככה זה גם בנפש של האדם. שיש לו קווים, הוא יודע, בבית אצלנו יש מסגרת, יש חוקים, יש חוקיות בבית הזה. יש קווים, זה לא מגביל אותו, אדרבה, זה מפתח אצלו את הביטחון. גבולות כמו, אצלנו בבית יש שעות של שינה, יש שעות של ארוחת צהריים, לא כל אחד נכנס למטבח מתי שהוא רוצה ולוקח מתי שהוא רוצה. יש זמן של ארוחת צהריים. יש זמן שארוחת ערב, שמעתי אפילו יועצת חינוכית שאמרה, אם אפשר אפילו לנעול את המטבח בשעות שהוא לא פעיל. המסעדה סגורה, נשוב בהקדם. אין לה, אני רעב, זה חוטף משהו, זה, מה זה? מה זה הדבר הזה? הבית נהיה ככה, הכל בלגן, לא יודעת מה זה אכל, מה זה לא אכל, מה זה הבלגן הזה? לא, יש קווים ברורים, יש תורנויות. כל אחד בתורו עושה את הכלים. יש לפי יום ראשון, זה עושה יום שני, זה עוד ככה, רשימה. מאיזה גיל? תורנות של, לדעתי, שטיפת כלים יכולה להתחיל מגיל 7-8. כן, אז הוא יעמוד על שרפרף. דווקא בגיל הזה הם יותר בעד. אחר כך הם עושים כבר את הבעיות. אבל ברגע שיש קווים ברורים, זו התורנות. גם בנים. גם בנים, בוודאי שגם בנים. שוויון זכויות. ברגע שיש חוקיות, ברוך השם, אני לא ממורמרת. למה אני צריכה היום לשטוף כלים? כי זה התור שלי, מה זאת אומרת? זה התור שלי, שוטפת כלים. יש קווים, איזה הכשרים אוכלים אצלנו? אנחנו לא אוכלים אצל כל אחד. אנחנו לא נכנסים לכל בית. אנחנו לא, יש לנו כללים בלבוש. כן, אדם שחי בערכיות של תורה, יש לו ערכיות, ברוך השם, יש לו קווים ברורים, איתנים. יש ביטויים שאנחנו לא מכניסים לתוך הבית, אנחנו לא מדברים בצורה כזאת, זה לא בבית שלנו, לא מדברים אצלנו ככה, לא אבא ולא אמא ולא אף אחד מהילדים. ילד יורד למטה, גם לזה יש כללים. הרחוב הוא סכנה. לא לתת לילד לרדת סתם. לאן אתה יורד? סתם. מה זה? כשילד יורד למטה, תדעו לכם זה פרצה, זה סכנה. צריך, אין לרדת בלי לדעת 3 שאלות. 1, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? מה זה אני יורד למטה? לאן? איפה? אני למטה פה, אני בחצר, אני בגינה, איפה אתה? אני צריכה לדעת איפה אתה. 1, עם מי אתה נמצא? ו3, מתי אתה חוזר? חייב. אם לא, אין, זה כללים יסודיים.
בכל בית לדעתי צריכים להיות. לתת לילד לרדת סתם ככה ותחזור כשיהיה חושר, או אל תאחר. מה זה אל תאחר? אחד לדעתו זה לא כזה מאוחר. מה זה אל תאחר? תני לו גבולות, תני לו זמנים. בשעה כזאת אתה עולה הביתה. כשיש קווים ברורים ומוגדרים, יהיה יותר קל לילד לקבל את המרות. הוא חי, הוא נכנס לשטנץ מסוים של הרגל בבית. זה בהנחה שיש את ההרגל הזה בבית. אם ההורים שומרים עליו, אם ההורים אין להם שום הרגלים ושום קווים ברורים, והם בעצמם לא יודעים מה הם רוצים מעצמם, אז איך הם ינחילו את זה לילדים? ודאי שזה לא יעלה בהצלחה. אלא צריך באמת לסרטט קווים לבית שלנו, מסגרת איך אנחנו מטווים, מה אנחנו רוצים, איזה חינוך אנחנו רוצים להעניק לילדים שלנו, שהוא יהיה מוגבל במה, ולפי זה להנהיג את ילדינו. הילד נשמע לנו, עשה מה שביקשנו, לחזק אותו, לעודד אותו. האבא לקח את אפרים לבית כנסת, והוא התנהג יפה, שישבח אותו. קודם כל ישמיע לו בקול רם את מה שהוא עשה. אפרים, ישבת יפה. אפרים, אני תאמן בקול רם. תחזקי. אפרים, אכלת יפה. אפרים, התנהגת מאוד יפה אצל סבתא. יפה מאוד, אפרים. אנחנו הסברנו לאפרים שלא הולכים לסבתא וכל דבר מבקשים ממנה. סבתא, אפשר את השעון? סבתא, אפשר את המזנון? סבתא, אפשר את סבא? כל דבר מבקש. הולכים לסבתא, לא, סבתא תיתן, לא לבקש. אפרים, יפה מאוד, הלכנו לסבתא, לא ביקשת, יפה מאוד, ראיתי שהתפתית, ראית את הגלידה ככה, ראיתי שממש, וממש יפה מאוד אפרים, יישר כוח, טוב מאוד, לחזק אותו. ואם אפשר לשבח אותו בפני אדם שלישי, זה הכי טוב. אבא, אתה יודע איך אפרים היום מתנהג? אבא, אתה יודע איך אפרים היום עזר לי? אבא, אתה יודע איך אפרים היום שמע בקולי? הוא מגיע בדיוק כמו שאני אבקש ממנו, עושה ממש מה שאני רוצה. אתה יודע, אבא, איך זה אבא עוזרת לי, אחי עזרה לי? תתני לו חיזוק על המעשה הטוב שהוא עשה. תשמיעי לו בקול את מה שהוא עשה, ומצד שני, תעודדי את זה, תשבחי אותו. אם את יכולה, הכי טוב זה להחמיא לילד, לשבח אותו, כביכול שאני לא יודעת שהוא שומע. הוא נמצא בחדר, וילד הוא ישר, כל עולמו נדמה לו שכולם סביבו. אז היא מדברת עם סבתא, היא מדברת כביכול קצת יותר בשקט. את יודעת, סבתא, אני חייבת להגיד לך, סבתא יקרה, הנכד שלך, אפרים, איזה ילד טוב. איך הוא שומע בקולי? איזה ילד טוב, איך הוא מתנהג? ותפרטי, איך היום הוא עשה ככה וככה. אתם יודעים מה זה עושה לילד? זה נקרא ממש החיזוק הזה, כיוון שהוא לא באופן ישיר, הוא הכי אמין עליו. הוא מאמין שאמא באמת ככה מייחסת לו חשיבות, הוא שומע על עצמו מהצד, זה נותן לו חיזוק גדול מאוד. לעודד את הילד. לפעמים אנחנו כל היום רק עם ביקורת. אתה ככה, אתה לא בסדר, אתה לא אני מביישת, אתה לא עושה זה. מביקורת כזאת, מתוכך, לא נבנים. מצוין לך מעל דבר אמיתי, מצוין. לחפש, עד רבה. לנסות לתפוס אותו במשך היום בכל מיני פעולות טובות שהוא עושה, ובסוף היום להגיד לו, אתה יודע, אפרים, מאוד נהניתי איך שאבא קרא לך ואמר לך להביא את הבקבוק של יוסי, ואתה מיד רצת והבאת. מאוד נהניתי לראות את זה, נשמה, איזה יופי, זה גם כיבוד הורים, וגם עשית חסד עם יוסי, וגם את אומרת לו את זה בסוף היום, או במהלך היום, את מחזקת בו את הרגשה שהוא טוב, שהוא חיובי, ואדם שהוא מרגיש שהוא טוב וחיובי, הוא יהיה כזה. ולהבדיל הפוך, אדם שהוא מרגיש שהוא שלילי, שהוא לא הצלח, שהוא לא מרצה אף אחד, שהוא מאכזב את כולם, שהוא ילד שחס שלום, יש כאלו שאומרים, אתה ילד רע, אוי ואבוי, אסור להגיד דבר כזה לילד, אתה ילד רע. זה דבר, אתה לא ממושמע, אתה לא מכבד אותנו, זה ממש מילד כזה שיצמח בסוף משהו טוב זה נס. כי אתה ממש מדכא את הטוב שבו, אתה מדכא את הטוב שבו. אדם שאומרים לו, תחשבו על עצמכם. אם יגידו לך, את לא מוצלחת, את לא טובה, אין לך, את לא בעלת חסד, את לא עושה נחת לסביבה, את עצלנית, יהיה לך חשק עכשיו, כן, אני כזאת? טוב, אז מהיום, יאללה, אני עכשיו אתחיל להיות צדיקה. אדם שככה אומרים לו דברים כל כך הרבה שליליים, אין לו חשק לכלום. אני כזאתי? טוב, בסדר. אז הוא ממשיך. אז מצד אחד, אם הוא ביצע את מה שביקשנו, לחזק ולעודד. מצד שני, אם הוא לא ביצע. אם זה דבר שאת מבינה, לפעמים צריך לשנות ולחזור.
לפעמים זה לא הופנם בו מספיק. לפעמים שורים שבשביל שילד יעשה משהו, הם נותנים לו הסברים, תראה, יוסי לעלות הביתה. למה? חושך, מאוחר. אבל למה? לא לפתח עכשיו הסברים. כי כשחושך יש סכנה ברחובות. אבל לחבר שלי יוסי נשאר, כל זה הוא צועק לאמא שלו, אבל שחבר שלי יוסי נשאר למטה. כן, אבל יוסי גר בשכונה כזו שהיא מוארת. אבל גם גדי אמא שלו נותנת לו. כן, אבל גדי אמא שלו, כיוון שיש לה הרבה ילדים וגם... מה מתחנה לי תוסחות? יוסי תעלה הביתה. למה? ככה. זהו, ככה. לפעמים מותר להשמיע את התשובה הזאת ככה, כי ככה אמא אמרה. את רוצה לתת לו הסברים? אין בעיה. מתי? אחרי שהוא ביצע. לא עניין של בבית או בחוץ, אלא אחרי שהוא ביצע. יוסי, שים פיג'מה, קריאת שמע, וזה היום, הולכים לישון מוקדם. למה? את נותנת לו אולי הסבר קצר, זהו. אחרי זה הוא לא יודע למה, זה עניין אחר. בסוף, אחרי שתבצע, אני אסביר לך. זה החוקיות הזאת, איפה היא נשמעה? בנעשה ונשמע. קודם תעשה. אחר כך תשמע. כשאדם שומע על משהו שהוא כבר עשה, יותר קל לו להזדהות עם זה. יותר קל לו לקבל את זה. את אומרת לו, מה שעשתה, אתה עשית, זה היה מצוין, כי ככה וככה וככה. אז הוא מזדהה עם זה, הוא מפנים את זה. נוח לו לקבל את הדברים. מאשר, עכשיו צריך לו להסביר לו, מה זה להסביר לו? תאכל את זה. תאכל את האורז יחד עם השניצל. למה? כי זה פחמימות וזה חלבונים. אבל למה את שניהם ביחד? אפשר, לא, זה... מה עכשיו את כל ה... יוסי, תאכל, כי ככה אמא אמרה, זה בריא לך. עכשיו אחרי זה, אחרי שהוא אכל, בוא אני אסביר לך. חלבונים זה חיל שבונים אותך. אתה יודע, אתה תהיה גדול, יופי, תשבי, תסבירי לו. אבל לא להתנות את הביצוע בהבנה. ואם הילד לא נשמע למה שביקשו ממנו, לא עזר הסבר, לא עזר שינון, לא עזר חזרה, יש גם כלי שנקרא הענשה. ואני אומרת כל זה מותנה וכפוף כשבבית הזה יש את הימין מקרבת, את החום והאהבה. הענשה. הגאון מווילנה אומר, עונש נותנים בשביל העתיד למנוע קלקול, ולא כנקמה על מה שעבר. עונש מענישים ילד, לא כי הוא הרגיז אותי כל כך, כי הוא כל כך צייר אותי, כי הוא כל כך עצבן, אני חייבת להעניש אותו. לא, זה לא עונש, אוי ואבוי, זה נקמה. זה לא תיקון, זה יכול להיות את הנכשל אפילו מאיסור בתורה. עונש זה ממש, זה כלי בשביל לחנך את הילד, זה לטובתו, לא לטובתי. זה לטובתו, זה, אומר הגאון מווילנה, זה כלי בשביל למנוע ממנו בעתיד את הקלקול. אם את יודעת שזה ירתיע אותו מצוין, אם לא, אז אל תתני את העונש. אז תחשבי על משהו אחר. בזמן שאדם יכול לבחור אפשרות אחרת, אם נמצאת אפשרות אחרת, בבקשה, תשתמש בה. זאת אומרת, כשאפשר, בלי להעניש, עדיף. כמה כללים בנושא הענשה. ממה להימנע כשמענישים? קודם כל, ריבוי עונשים יכול לגרום לאדישות מצד מי שמקבל אותם. היום אתה לא יורד, אתה לא תקבל את המילקי, תעמוד בפינה 10 דקות, לא יודעת מה, אתה לא תשמע את הסיפור היום, לא תקבל פיצה. כשמענישים ילד הרבה, זה יגרום לו לאדישות. בסדר, תכתוב 20 פעם ככה, תכתוב 100 פעם, תכתוב 200, בסדר, הוא כבר לא מתרגש מזה. כשמענישים ילד הרבה, כבר להענשה אין אפקט. אין לה אפקט. אלא מה? באמת, אם היה איזה משהו חריג, אז פעם הילד קיבל עונש. אז הוא יפנים את זה הרבה יותר חזק. ילד שמקבל 3 פעמים עונש ביום, הוא לא יתייחס לזה. הוא לא יתייחס. ואם הוא יישמע לך, זה רק מפחד. רק מפחד. הוא מרגיש שיש לך איזו כוחניות, שאת פשוט יותר חזקה. כרגע, כי הוא יגדל. כרגע את יותר חזקה, וזהו, אז הוא פוחד. אבל כשאת לא בשטח, הוא יעשה מה שהוא רוצה. זה לא המטרה של עונש. דבר נוסף, אומרת הגמרא,
זהירות לא לאיים על ילדים קטנים. ילד עד גיל מצוות בפרט, לא לאיים עליו, לא להפחיד אותו. מה זה להפחיד אותו? הוא עשה לה איזה, נגיד, התנהג לא לרוחה בסופר, ברחוב. אומרת לו, חכה, מה אני אעשה לך בבית? חכה. זה סכנה. הגמרא מספרת מקרים מזעזעים שילדים, שההורים איימו עליהם, אצל ילד דעתו קלה, אם אישה דעתה קלה, אצל ילד דעתו מאוד מאוד קלה, דמיון אצלו מאוד מאוד מפותח, והגמרא מדברת על דברים מזעזעים, שילדים הלכו, קפצו מבניינים, נפלו לבורות, איבדו את עצמם, השם ירחם, מהפחד מה יהיה להם. לכן אומרת הגמרא, אתה חושב שצריך להעניש? אפילו תכה את הילד במקום, או תשתוק. אבל אל תשאיר אותו באיזה מצב של חכה, וואי, מה אבא יעשה לך? חכה, הוא נכנס לאיזה טראומה? לא. כשיגיע הזמן שהחלטת להעניש, עכשיו זמן הביצוע גזר דין. אבל לא לתת לו איזושהי ככה הרגשה, חס ושלום מה הולך להיות. לא לאיים, ובכלל יש כאלו שמאיימים, זה גם הם מחלישים לעצמם את הכוחניות. למה? רוב האיומים שהיא מאיימת היא לא מתכוונת לבצע. לא דבר שיש איומים כאלו שטותיים. אם לא תאכל את זה, אני אזמין לך משטרה. נו, בסוף הוא אכל? לא. הזמנת לו משטרה? אז מה זה הדבר הזה? מה זה שטויות האלו? מה? או שיש אימהות, זה הכי מצחיק. אומרת לו, אם אתה לא תשמע לי, אני לא יודעת מה אני אעשה לך. טוב, היא מכניסה אותו לכזה מתח, כזה ספק, בוא נבדוק מה היא תעשה, נבדוק, מי יודע. חוץ מזה אולי זה גם משתלם, אולי זה לא כזה נורא. אז מה זה איום, האיומים האלו? האיומים האלו מחלישים את מי שאומר אותם. סליחה, רבנית, אבל עכשיו נהייתי אחרת הנאה, בזכות שאמא שלי הייתה אמרה, אם לא תוכלי יבוא הבוללת. נכון, וזה טעות. ועד עכשיו אני מפחדת. בבקשה. כשנותנים האנשה, צריך שהיא לא תהיה חמורה מדי. מה הכוונה? יש עונש שרוצים לזעזע את הילד, וזה לא בהתאם למה שהוא עשה. הילד עשה איזה משהו לא בסדר, עכשיו מה היא אומרת לו? אם אתה תרגיז אותי או לא תעשה מה שביקשתי, אתה לא הולך לטיול השנתי. את יודעת איזה צלקת את עושה לילד הזה? גם אם הוא לא הולך, מה את חושבת שעכשיו הוא יתחנך? אתם יודעים מה עוברים לו בתוך הלב שלו? רק רגשות, חס ושלום, נקמה ושנאה כלפי ההורים שלו. מה זה? לא עונש מוצדק. זה לא עונש מוצדק. לא לעבור את הפרופורציות. זה לא חינוך, ככה זה לא חינוך. העונש צריך להיות בהתאם. מה עם כל העניין שלו לרדת למעלה? רק רגע מתוקות. בואו נסיים, ואחרי זה בלי נדר אם יש זמן, נעבור לשאלות. עוד תקלה שיש באנשה, לא להיעזר באמצעי הפחדה. דהיינו, אם עוד פעם תגיד את המילה הזאתי, אני אתן לך פלפל חריף. זה אסור, שתדעו לכם. זה ממש אסור לעשות דבר כזה. ואם תעשה ככה וככה, אתה לא יודעת מה, אתה תשתה ערק. לא יודעת, כל אחד וההפחדות שלו. מה זאת אומרת? זה כמו להגיד לילד, מה זה פלפל חריף? תחשבו. אני פשוט, זה כמו, להבדיל, אם לא תעשה דבר כזה, יש דרגת חום כזאת, אני אשרוף אותך ברמה. פלפל, זה סוג של שרוף, מה זה? לא משתמשים בכזה דבר. דיברת לא בסדר, אצלנו בבית פעם ראשונה. אין מענישים אלא עם מטריעים. לא באים לבן אדם, פתאום בעונש. שנייה, מטריע, על מה את מענישה? אדם פתאום חטף איזה זבנג, על מה? לא יודע. אסור לה, זה עוול. אלא מה? תטריע. יוסי, בבית שלנו לא אומרים מילים כאלו. הוא לא שמע בקול החזר עוד פעם? אין בעיה. רוצה ככה לזעזע אותו? גם מותר להכות, אבל גם צריך לדעת איך. תני לו מכה קלה על הפה. לפעמים המכה לא אמורה להכאיב לילד. היא אמורה לזעזע אותו. יוסי צאנו לא מדברים ככה, נתת לו מכה קטנה על הפה. לא בשביל להכאיב לו, בשביל לזעזע אותו. חס ושלום, נשמות טהורות, להכאיב לילד זה לא המטרה. אותו דבר, מכה, את נותנת לילד מכה, אז יש מקומות נותנים ביד, בכף היד.
בישבן, חוץ מגבותכם. מקומות כאלו שהוא קודם כל שהם לא מסוכנים, והם נותנים לילד סתירה. שנראה לכם, הילד מסכן, אף הצידה, עין שלו אדומה. מה זה? מסכן, אחד הכל זה אסור, חוץ מזה שזה אסור. יש לנו גם כלפי שמיים אנחנו מחויבים, זה יראת שמיים. האדם, מה זה, בגלל שזה הילד, הוא ברשותך, אתה יכול לעשות בו מה שאתה רוצה? מה פתאום, זה הבן של הקדוש ברוך הוא. אז את רוצה, תעשי את הדברים בשביל לזעזע אותו, אם צריך. אם צריך. תשמעו מה אומר האדמו"ר מסלונים. כאשר מרבים ומפריזים באנשה, מולידים בילד את מידת האכזריות. ילד שיקבל יותר מדי מכות, קונה את מידת האכזריות, ואף הוא יקה את החלש ממנו. ובפרט אם מכים אותו בשעת כעס. באמת שאת מכה אותו, את עכשיו אומרת לשם חינוך, לשם מצוות חינוך. אני באה עכשיו להחטיף לו. שם ישמור, לפעמים האדם מתוך עצבים, מה עשית? מה זה? שם מרחם. אז מה את מלמדת את הילד? תשמע, שמשהו לא מוצא חן בעיניך, תתפרץ. משהו לא מוצא חן בעיניך, תרביץ. תרביץ. היום אני גדולה, אני יכולה להרביץ לך. מחר אתה תגדל, תרביץ למישהו אחר. אתה מפתח בו, תראו מה אומר האדמו"ר, אתה מפתח בו את מידת האכזריות. ילד שמתרגל לקבל מכות, הוא יהיה אכזרי. ילדים שהם מעל גיל 13 ו-12, שיש בכוחם להחזיר, אסור להכות אותם. אסור להכות אותם. זה לא תיתן בפני עיוור מכשול. חס ושלום ילד כזה יחזיר, אוי ואבוי. גם ילד בן 8 יכול להיות. לא, זה לא מדובר על ילד שהוא כבר יותר כוחני. יותר כוחני, בדור של פעם זה היה 15-16, היום בדור שלנו זה בין 13-14. אבל אדם ידע, יש גבול, גם מכה היא מבישה. נערות, אני מכירה נערות בגיל ה-15-16, שחטפו מכות, חוטפות מכות מהאבא שלה, מהאמא שלה, היא מאוד מאוד מושפלת. כל מה שמקונן לה בראש זה לברוח מהבית הזה. היא מפתחת ממש אנטיות למשפחה. זה לא דרך, נשמות טהורות. בחורה, נערה, להכות אותה? זה מביש אותה, זה מבזה אותה. זה זלזול בה. והיא באמת מרגישה שיש פה מטרות חינוך, זה מטרת חינוך, ככה מחנכים. מה עוד תורם למשמעת? עוד 3 נקודות חיוניות ביותר. 1, שלום בית. כשיש שלום בית, האיש והאישה חיים בשלום. לא אחד חולק על השני, ובפרט לא בפני הילדים. אבא שומע לאמא, ואמא שומעת לאבא, גם הילדים ישמעו לאבא ולאמא. על זה אומרת התורה, בן סורר ומורה, אשר אינו שומע בקול אביו ובקול אמו. ולמה הרחיבה התורה לומר בקול אביו ובקול אמו? לכאורה היה מתאים להגיד בקול אביו ואמו. אלא הדגישה התורה, בבית הזה יש 2 קולות. בקול אביו יש קול של אבא, ויש קול של אמא. מה יצא מהם? בן סורר ומורה. אדרבה, כשאבא אמר משהו לילד לעשות, גם אם הוא נראה לך לא נכון, ליד הילד, תגידי ליד האבא וליד הילד, תגידי לי, יוסי, מה שאבא אמר תעשה. מה שאבא אמר תעשה. יש אמא, היא כזאת רחמנית. לא, בעלי, מה אתה עושה? זה לא בסדר, זה לא... ליד הילד את מטיפה לאבא מוסר? לא רק כמו שאת מחלישה את הכוח שלו, גם מחלישה את הכוח שלך. הילד כבר מבין שיש פה 2 רשויות נפרדות, ואיך אומרים, תעשה זאת בעצמך, תבחר, אולי לך יש רשות שלישית. אבל כשיש אחדות בין ההורים, אחד מצודד בשני, כשילד מתחצף לאחד מההורים, יש הרבה ערך חינוכי, כשהצד השני אומר לילד, למשל הילד מתחצף לאבא, אז אמא אומרת, יוסי, לא מדברים ככה לאבא. הרבה יש לזה יותר כוח מאשר אבא יגיד לו, אל תדבר אליי ככה. הרבה יותר חזק. גם אני לא מדברת לאבא ככה. איך אתה מדבר לאבא? הוא יקבל את זה הרבה יותר חזק. כשהילד רואה שיש מולו כזאת חומה חזקה בין ההורים, הוא יהיה ילד ממושמע. הם שומעים לאחד לשני, הוא ישמע להם, הוא מבין שיש פה באמת סמכות בבית הזה. נקודה שנייה. מה גורם שישמעו לנו?
כשאנחנו הבנים שומעים לאבינו, הקדוש ברוך הוא, אנחנו שומעים לו, שומעים בקולו, גם הבנים שלנו שומעים לנו. כשלאדם יש יראת שמיים, הוא נשמע. אדם שיש לו יראת שמיים, שומעים אותו. לא רק הילדים שלו ישמעו ממנו, כולם יקבלו ממנו, אבל בפרט הבנים שלו ישמעו ממנו. מה זה שלמה המלך? סוף דבר, הכל נשמע. מתי הכל נשמע? את האלוקים ירא. כשאתה רוצה שהקול שלך יישמע וכולו בכללו, תראה את האלוקים, תשמע בקול השם, תראה לילד, גם אני כפוף, גם אני, בוא תראה, אני נכנע למהות, אני נכנע לקדוש ברוך הוא, הילד הזה באופן אוטומטי ייכנע וישמע לך. ונקודה אחרונה, שאי אפשר בלי לסיים איתה, אחרי שעושים השתדלות ולומדים ומשתדלים בכל התחומים ככה ואחרת, מה מעל הכל? תפילה. תפילה. אחרי שעשינו את ההשתדלות, ריבונו של עולם, אחרי ובמקביל ולפני, ריבונו של עולם, זכני לגדל בנים ובני בנים, חכמים ונבונים, אוהבי השם, יראי אלוקים, אנשי אמת, זרע הקודש בהשם, דבקים ומאירים את העולם בתורה ובמעשים טובים.